הפועל באר שבע אחרי שישה מחזורים עם 10 נקודות במקום החמישי, ביתר ירושלים ועומר אצילי נמצאים במקום השביעי עם נקודה פחות, שני ניצחונות רצופים ביתר חיברה לה, ונראה אם היא תצליח להשיג גם את השלישי הערב מול אחת הקבוצות שמתיימרות לאיים על מכבי תל אביב בכל מה שקשור לתואר האליפות. ביתר מול באר שבע, אנחנו יצאנו לדרך, באר שבע באדום לבן תוקפת את השער שם ימין, ויש שם כבר ניסיון של ברדה לעבור, אבל הכדור יהיה של ביתר, עבירה של ברדה. המפגשים האחרונים בין שתי הקבוצות הולכים באופן כמעט חד משמעי לכיוון של הפועל באר שבע. למעשה בעשרת משחקי הליגה האחרונים בין שתי הקבוצות, ניצחון אחד בלבד לביתר ירושלים, 4 תוצאות אקו ו5 ניצחונות לאדומים. נראה אם זה יצביע. הייתה שם המכה של סוארז לפרצוף של דובב גבאי. כבר? עוד לא התחיל. לא התחיל, אבל נתן לו מרפק לפנים. הזכרת את העובדה שדובב גבאי ירצה להוכיח הערב משהו להפועל באר שבע. הוא שיחק 4 שנים בהפועל באר שבע, והוא אמר בכל הזדמנות ששאלו אותו שבאמת הוא מרגיש בביתר בבית. עבר לעובדה שהוא רואה את הקבוצה הזאת מגיל צעיר, הוא מרגיש שפה באמת זה המקום שלו. כן, זה לא עניין של בית. ביטחון. זה עניין של לשחק. הוא משחק בביתר ירושלים, בבאר שבע. היה צריך להילחם על המקום עם עוד 3 חלוצים. גבאי עם ההגבהה. היה לנו מחזור סוער מאוד מבחינת הרחקות וטעויות שיפוט. בואו נקווה שהמשחק הזה היום יעבור בשקט ובשלום. אליניב ברדה, סיבוב טוב, נותן את זה למאור מליקסון. עדיין מליקסון. בצד שמאל נמצא אופיר דוידזאדה, אהרן רדי, שוב מליקסון, אקס ביתר ירושלים למי ששכח. הנה רדי מנסה להתפנות לביתה, קלאודמיר יוצא אליו, אובן בועט החוצה. אובידיו אובן הרומני כבש השבוע במדי נבחרת רומניה שעלתה ליורו, שחקן פשוט יוצא מהכלל. שני הקשרים האלה, גם אובן וגם אוגו, אנחנו כבר מדברים על זה 2 שנים. כן. השניים האלה פשוט הקפיצו את הפועל באר שבע מדרגה אחת קדימה. לירוי צעירי מנסה כדור ארוך לגבאי, סוארז נמצא שם. הגן הימני היום של הפועל באר שבע הוא מתן אוחיון. שכבר שיחק במכבי חיפה ובהפועל תל אביב. ועכשיו מוצא את עצמו בהפועל באר שבע. נפצע בתחילת העונה. נפצע מול ביתר ירושלים בגביע הטוטו אגב. חד צדדי לחלוטין היה המפגש הראשון בין שתי הקבוצות העונה, שבאר שבע הביסה כאן את ביתר 4-0, אבל ביתר הייתה עם הרכב די שונה ממה שאנחנו רואים היום. שיר צדק. אוגו מחזיר לו. ארדה בנבדל, צדק לא ממהר אליו, הוא הולך דרך דוידזאדה, עובר את אצילי, גם את גבאי, קפיע כדור, מטוביץ' צריך להיזהר, הוא הקמש שם, עורב לו, וניסיון של רוקביצה לעבור, לפי דעתי הייתה שם עבירה. כן, כן, יש רגע. אדלר שורק. זיו אדלר שפט העונה את ביתר במחזור הראשון, ב-0-0 הביתי מול הפועל תל אביב. זהו סלובודן דראפיץ' שפתח את העונה עם 3 תוצאות תיקו והפסד, ואתם יודעים איך זה בכדורגל הישראלי, בטח בביתר ירושלים הלחוצה, מסמנים את המאמן לפני כולם, ואז הגיעו 2 ניצחונות שהרגיעו את הרוחות. איפה לא מסמנים את המאמן לפני כולם? אני חושב שבירושלים יותר מבמקומות אחרים, בטח בשנים האחרונות. נעשה לך סיור בארץ. לא, לא, בכל המקומות, אין ספק.
אוחיון. יש זכותו של דראפיץ' שהוא הצליח לייצב את הקבוצה, ליצור פה תלכיד טוב. יש לו היום 11 שחקנים טובים מאוד. זה הרכב חזק, ביתה ירושלים, קבוצה עם הרכב טוב. לא ציינו גם את החזרה של אייבנדר, שיושב היום על הספסל בפעם הראשונה, שזה עוד תוספת כוח לקבוצה הזאת. שחקן שעשה פה דברים יוצאים מהכלל לפני שעזב למכבי תל אביב. קריית שמונה בדרך, והנה הוא יושב כאן ליד לידור כהן. עתיים כדור חוץ לזכות ביתר ירושלים, 5.5 דקות של כדורגל, של כדורגל איתי, טקטי מסודר. עוד לא נפתח המשחק הזה, שתי הקבוצות ככה מחפשות אחת השנייה, מריחות אחת השנייה. הנה אלעד גבאי מגיח מצד ימין, מליקסון סוגר אותו. בצדק השופט לא שורק. מליקסון הולך קדימה. אובן, צילי מנסה לחטוף. טוני וואקמה ואליניב ברדה כבשו צמדים כל אחד, ורדי כבש גם הוא ב-5-2 מול מכבי פתח תקווה. שם הייתה הפעם הראשונה שראינו את הפוטנציאל ההתקפי בעיקר של הפועל באר שבע בא לידי ביטוי. קרן ראשונה במשחק בזכותה של הפועל באר שבע. בוריס קליימן נתן משחק מצוין בסכנין. זה מצוין. חתום על הנקודות שביתר הביאה משם. כמובן עם הצילי, אבל במחצית השנייה ב... היה אדיר. ועכשיו, ועכשיו הוא כמעט סופג, ולוקח את הכדור השני של סוארז. זה היה קרוב. זה היה קרוב. המשקוף הציל את ביתר. נגיחה של מליקסון, אני כמעט בטוח, או של שיר צדק, אחד משניהם, תכף נראה בהילוך החוזר. שיר צדק, שיר צדק עם נגיחה אדירה. נגיחה שבאה בעקבות הרמה מצוינת של רדי, ברגע שהכדור חזק ומסובב טוב, זה עושה את העבודה לנוגח. מטוביץ' נדמה לי היה איש שאיבד שם את שיר צדק. מזל גדול לביתר ירושלים. אצילי רוצה עבירה, לא מקבל. אצילי רוצה נגיעת יד, הוא צודק ב-100% כי הכדור נגע ביד של מתן אוחיון. זה כדור טוב, רדי חזק מדי עבור אובן, אבל ביתר לא מדויקת. שוב, אובן, יש לו בעיטות כבר פעם שנייה שהוא מנסה מטווח רחוק, וכדאי לביתר להשגיח עליו. כאן הכדור על היד של מתן אוחיון, נעצר בעצם בתוך הגוף שלו. אין יותר יד מזה, כן. שופט הרביעי נמצא 20 סנטימטר מהאירוע, והקווה נמצא 12 מטר מהאירוע, אבל רק אני ואתה רואים את זה מפה, מ-80 מטר. כדור עמוק לעבר דובב גבאי, בינתיים ההגנה של באר שבע מסתדרת איתו, אבל עכשיו יש שם כמעט טעות של דוד זאזה. צעירי במאבק מול רדי. צעירי מחלץ טוב. גם הוא לאט לאט מתחיל להשתלב בביתר. והוא אלעד גבאי. רוקביצה, שוב גבאי, סגור ופקוק שם. ובאר שבע מחלצת. לא, לא עוברת טוב ביתר מהגנה להתקפה. לא עוברת טוב. הכדור הראשון שמתחיל ללכת לכיוון השלישייה הקדמית לא מגיע. ולכן ביתר בעצם תקועה ברגע שהיא מרוויחה את הכדורים באמצע. היא תקועה ולא ממשיכה ללכת קדימה. באר שבע מניעה את הכדור בשקט, הרבה יותר טוב, משתמשת טוב במליקסון בצד שמאל, בוואקמה בצד ימין. באר שבע פתחה טוב יותר. נתן אוחיון, החזיר לוויליאם סוארס, שהולך אחורה לעבר דודו גורש. ברדה לא מגיע,
זהו דושן מטוביץ'. גם הצילי לא מגיע, אז בואו ניתן קפיצה להדס, כי אנחנו מבינים, הדס, שיש התפתחויות בנושא המאוד מעניין שסיפרת לנו עליו לפני המשחק. כן, אז המכבי חיפה באלה מוחלט מהפנייה של אמיר קבירי לרוני לוי וההצעה שלו שיבוא להפועל תל אביב. אני אומר לכם שגורם בחיפה אמר לי, אם הצדדים לא מכחישים את זה, זה לא מריח טוב, איך בעלים שמכבד את עצמו פונה למאמן תחת חוזה? זה מה שאמר לי גורם במכבי חיפה. תודה הדס. מנפלאות הכדורגל הישראלי, בינתיים אנחנו כאן עם כדורגל, וכדורגל שביתר לא מצליחה עדיין לספק לאוהדים שלה. הצילי מאבד, אבל מיד יורד יפה לכדור, לא בטוח שהוא עשה עבירה. אני חושב שכן עשה עבירה, מכיוון שהוא הולך לרגל, תסתכל פה, לרגל השמאלית של אוגו ולא אל הכדור. לפחות הוא ניסה להשיג את הכדור, כן, שהוא כן, איבד, כן. זה משהו. צעירי גולש לכדור, עונב אותו מדוד זאדה, רדי לאוגו. משהו יותר קל אבל במשחק של באר שבע, הכדור נע בקלות. הנה ברדה בנבדל. הכדור שהוא ברגליים של שחקני הפועל באר שבע, אתה רואה שהם מריצים אותו, הם מניעים אותו מרגל לרגל, בחופשיות, בקלות, בלי להסתבך יותר מדי. ביתר לא משחררת מהר את הכדור ועושה את הדברים גם לאט מדי, ולכן היא כל הזמן נתקעת, היא נתקעת 40 מטר מהשאר של באר שבע. עוד כדור אבוד, דובב גבאי לא יוכל לעשות הרבה עם המסירות האלה. אוחיון לסוארס. עיבוד כדור של וויליאם סוארס, אבל מטוביץ' מחזיר לו. לא טובה, פותחת המשחק הזה לא טוב, לא מדויק. וזה אחד הדברים שהוא בעייתי בקבוצת כדורגל. חזרתם מסכנין? אוקיי, הייתה פגרת נבחרת, אז מה? תבואו למשחק, כאילו לא קרה כלום, תמשיכו את מה שהתחלתם, למה לעצר עכשיו ולחזור אחורה? גם סוארס, היא עדיין לא ספגה שער, כך שמבחינת ביתר עוד שום דבר בעצם לא קרה, פשוט לא משחקת מספיק טוב. עומר אצילי, אנחנו יודעים שהוא הרבה יותר מסוכן כשהוא מגיע מצד שמאל. הוא גם התחיל את המשחק שם, אני לא מבין. כשהוא מגיע מצד ימין, סליחה, עם הרגל החזקה. כן, בדיוק, משם הוא מבשל, משם הוא כובש. הוא התחיל את המשחק במקום הטוב שלו, ברחוק, בצד הרחוק, הצד הימני. הנה, הוא חוזר לשם. הוא חזר לצד שמאל, רוקביץ' עבר ימינה, לדעתי הם צריכים להחליף בחזרה. מליקסון. אבל אלה הדקות שבאר שבע צריכה לנצל את החולשה של ביתר, אם היא רוצה להמשיך במחזור המטורף הזה של ניצחונות חוץ. רק קריית שמונה, אתמול קבוצת הבית היחידה, שהשאירה אצלה 3 נקודות, בכל שאר המשחקים, קבוצות החוץ חזרו הביתה עם מאזן מושלם, ומה עושה מתן אוחיון? מאתגר שם את דודו גורש. דוד זאדה, מול דה לוקאס, מליקסון, ברדה עושה את התנועה, מליקסון רואה אותו, רואה גם את אובן, אצילי, למטוביץ', אצילי לא יכול להגיע לכדור הזה, עוד כדור יישאר של באר שבע. מליקסון, אובן מאבד, זהו חסוס גואדה, הבלם הספרדי שהגיע, וליאוי צעירי שולח כדור טוב מאוד לרוקביצה, בואו נראה אותו. איפה ההצטרפות? תסתכל איפה הצילי נמצא 50 מטר מהשאר, במקום כבר לטוס לתוך הרחבה ולהיות אופציה לקבלת מסירה. שוב מתן אוחיון, כדור טוב לברדה, אבל הוא לא משתלט עליו. ואודמיר מחזיר לקליימן, צריך להיזהר. צעירי,
רחוקים ממנו החברים שלו. עכשיו קלאודמיר מצטרף, והנה גבאי עושה את העקיפה, צעירי משנה כיוון, גבאי התקשה להגיע לזה, התקשה מאוד. אבל מה קורה לסוארז? יותר מדי כדורים בורחים. סוארז איבד את המקום שלו בהרכב לפני שבועיים ללואי טאה, בעקבות ירידה ביכולת שלו. לואי טאה שיחק טוב נגד מכבי פתח תקווה, למרות זאת מוסס. למרות זאת בחר להחזיר את סוארז היום להרכב, שזה בסדר מבחינתו. בסך הכל בשנים האחרונות סוארז היה בלה מצוין, גם מבחינה מנהיגותית הוא היה איש מאחור שכיוון את כל הקבוצה. יש לו איזושהי ירידה, צריך משחק טוב בשביל לחזור לעצמו, אבל ביתר גם שוגה שהיא מנסה לחפש את דובב גדאי בכדורי גובה. הוא צריך לקבל את הכדורים על הדשא במהירות מאחורי שני הבלמים, מכיוון שהיציאה מהמקום שלו היא אדירה והם לא יכולים להשיג אותו בצעד הראשון. סיבוב טוב של מליקסון וטוני וואקמה דואר קדימה. ההגנה של ביתר חוזרת, אבל מליקסון מגיע לזה וגם כובש! בעדיפות ההגנה של ביתר ירושלים, הפועל באר שבע עולה ליתרון מוקדם, מאור מליקסון, 1-0. מי שעושה את הטעות הגדולה זה מטוביץ', הביתה הראשונה של מליקסון ראה, מנסה בנגיעה כמו שצריך, הביתה יוצאת לו לא טוב, אבל על הרגל של מטוביץ' שלא מצליח להרחיק ובעצם מחזיר לו דאבל פאס ומשאיר אותו בפעם השנייה, ממש כמו בפנדל, כדור קל, זה הכדור הראשון של וואקם, מסתכל, לא בועט טוב, מטוביץ' שם רגל לא נכון, מחזיר לו דאבל, משאיר אותו למצב שני, ומהמצב השני הזה מליקסון כבר לא שוגה ומעלה את באר שבע שפתחה את המשחק טוב יותר מביתר ל-1-0 מוצדק. מאור מליקסון מבקיע את שערו השני העונה, את הראשון הוא הבקיע במחזור הראשון מול קריית שמונה, והנה כאן הוא מקבל את המתנה הזאת מהגנת ביתר וחוגג את היתרון שדי מגיע להפועל באר שבע. מגיע, מגיע, משחקת טוב יותר, קל יותר, הולכת קדימה עם יותר שחקנים, ביתר פתחה רע מאוד, שילמה על זה בשער, וכדאי לביתר ירושלים להתעורר מהר, כי באר שבע זה מסוג הקבוצות שאם תיתן לה עוד ועוד ועוד הזדמנויות ואת הדקות הטובות האלה להחזיק בכדור יותר ולשלוט במשחק, אז ביתר תשלם על זה ומזה כבר יהיה לה קשה לחזור. הדס נעדכנת אותנו מהספסל הביתרי. כן, שמיד לאחר השער של באר שבע חילופי דברים גם בין רועדה לקחילה למטוביץ', כמובן על השער ועל החוסר בסגירה במהלך האחרון, קצת ויכוחים ביניהם, מי שמגיע קצת להרגיע הוא לירוי צעירי שמעודד אותם, מעודד את שאר הצחקנים לקבוצה, וכמובן סלבודר דראפיץ' מאוד לא מרוצה ממה שהוא רואה. עד עכשיו תמשיך. וזה יכול להיות הרבה יותר רע, זה יכול להיות הרבה יותר רע אם ברדה ישתלט, הפעם ההגנה של ביתר מצליחה להרחיק. עד דובב גבאי, צדק מקדים אותו. עכשיו אבל תראה את ההתקפה של ביתר, זה עזוב את העיבוד כדור של אצילי. גם באר שבע יש לה 5 שחקנים בתוך הרחבה כשהיא יוצאת קדימה. ביתר ירושלים, שחקן אחד מקבל את כדור העומק ובקושי שחקן וחצי מצטרפים. אולי עכשיו, אולי עכשיו. לירוי צעירי הולך על ביתה לידיים של דודו גורש. לא מכדורגל מתוכנן, זה פשוט היה כדור שהגיע לצעירי, אבל הוא מהר להיפטר ממנו. באר שבע עם אובן. תשמע, הפעם האחרונה שמאור מליקסון היה כאן באצטדיון טדי, אנחנו היינו איתו וגם הקפריסאים היו איתו, אתה זוכר פה מה קרה. כן. עם אותו דימיטריו. וואה, האם יש שם דחיפה של דוד זאדה? צריך לבדוק את זה שוב. היה לירוי צעירי שם שנזרק ברחבה של הפועל באר שבע. קלאודמיר עכשיו פותח ימינה לאלעד גבאי. כדור קשה מאוד, לא מגיע אליו גבאי. בואו נראה את זה. שום דבר. כתף לכתף, חוסם אותו, צעירי זורק את עצמו. ליאן, אני מניח שבבאר שבע מאוד מרוצים.
נכון, אם כי בחר עדיין רוצה שיפור במשחק ההתקפה, ומאיר לליניב ברדה על עמדות הנבדל שהוא נכנס אליהן, מבקש ממנו להמתין ולהיכנס בין הבלמים. עוד עניין אחד בפועל באר שבע, מגן ימני היום מתן אוחיון, ממשיך למעשה בעמדה הזאת, מאחר שבן ביטון סובל מפציעה בכף הרגל, ביטון אומר לנו 80% קשיר לכן על הספסל. תודה ליאן. מי שצריך לעשות בביתר ירושלים דברים קצת אחרת זה דלוקאס שעכשיו עם הכדור. הוא שחקן חכם, יש לו רגל נהדרת שמאל, הוא יודע לתת כדורי עומק המצוינים, והוא בהרבה מאוד מקרים רחוק מדי מהשאר. עכשיו הכדור בורח לו פה בניסיון להסיט אותו, אבל הוא חייב להיות איפה שהוא נמצא עכשיו, זה המקום שהוא צריך לשחק, כי הוא יודע להכניס כדורים חכמים. בוא נראה את מטוביץ', דלוקאס, שוב דושן מטוביץ', נתן אוחיון מולו, רק דלוקאס מאחור, ומגיע אליו, הוא משחרר את קלאודמיר, כדור טוב עכשיו לרוקביצה, אבל הוא חייב להשתלט עליו יותר טוב, באר שבע יוצאת קדימה, ותראו כמה היא מהירה, הנה טוני וואקמה, זה יכול להיות 2-0 שיכול לחסל את ביתר, 2-0, הפועל באר שבע משחקת כדורגל, תאווה לעיניים, פשוט כל הכבוד. זאת התקפה מתפרצת. שתי נגיעות של מליקסון, כדור עומק, נכון, לפני השחקן, שהוא לא צריך לחכות לו ולא צריך להשתלט עליו, ומקמה בכלילות, מעניש את ביתר ירושלים, אמרתי לך לפני המשחק, למרות שביתר ניצחה בסכנין, היא צריכה להיות חכמה במשחק הבית הזה. זה לא חוכמה, לשלוח פתאום 8 שחקנים ולהשאיר 2 בלמים לבד, זה לא חוכמה, תסתכל את ההגנה של ביתר ירושלים, בלם אחד, מגן אחד, חור בהגנה, 2-0, בביתר ירושלים, בבור, שקשה לראות איך היא חוזרת ממנו. הרבה מחמאות לצמד המבצע, מליקסון, טוני וואקמה, שיתוף פעולה אדיר ביניהם, וואקמה כבר עם שער שלישי העונה. דיברנו על ההיעדרות של בוזגלו ובן סער, זה בדיוק היום שבו אלה שפחות קיבלו את ההזדמנות, יכולים להוכיח לברק בחר שמקומם על המגרש. פתיחת משחק מושלמת. כשאתה מסתכל על וואקמה, תכף נגיד משהו לגבי העניין הזה, נראה את ההתקפה. הכל התחיל עם כיבוד כדור השלני של רוקביצה, ביתר אנמי. וואקמה הוא שחקן כנף היום, ב-4-3-3 הזה, והוא שונה מאוד בסגנון שלו ממליקסון ובוזגלו. כששניהם משחקים, וגם גורדנה לפעמים משחק באגף, זה תמיד אותו סגנון של שחקן, זה יותר קשר שאוהב להיכנס לאמצע, להכניס כדורים מהצד מפעם לפעם גם להם על השער. וואקמה הוא חלוץ שמשחק על הקו, וזה הבדל עצום, מכיוון שהיכולת שלו לבוא מהצד ולהיות בתוך הרחבה גולר ומסוכן לשער, זה התוספת כוח שבאר שבע מקבלת משחקן בסגנון שונה, שלא היה לה. הדס, סיפרת לנו על ביתר המבולבלת, עכשיו בטח המצב הרבה הרבה פחות טוב. כן, לחלוטין. דראפיץ' בדרך כלל שומר על קור רוח, אבל אחרי השער השני הוא כבר צועק על השחקנים שלו. מה קורה לכם? חוזר על כך מספר פעמים. צריך לציין, ביומיים האחרונים כל מה שעשה דראפיץ' זה להראות קטעי וידאו של באר שבע לשחקנים שלו, עם דגש על התנועה של נאוקמה ומליקסון. כל פעם הזהיר מהם, הראה כל מיני קטעים ספציפית של צמד השחקנים הללו. אפשר להבין את האכזבה שלו כשזה לא ממש בא לידי ביטוי במגרש. אם ביתר לא תתעורר, זה גם יכול להיות הרבה יותר כואב, כי עד עכשיו המשחק הזה הוא במעמד צד אחד. רדי מניע את הכדור כן, אבל יש הבדל בין להתעורר לבין לרוץ קדימה בשביל להשוות. וקודם מה שביתר ירושלים עשתה זה פשוט שלחה כל כך הרבה שחקנים כדי אולי הפקרות, להשוות. הפקרות. אנחנו עדיין בשלב מוקדם של העונה, אבל עדיין הפועל באר שבע רוצה לנצח הערב גם כדי להעביר מסר למכבי תל אביב, שהיא הקבוצה שהכי קרובה אליה, ואם היא תנצח הערב, היא באמת תהיה הכי קרובה אליה, עם 13 נקודות לעומת ה-16 של האלופה. דובב גבאי סוחט עבירה, או שלא סוחט את העבירה, רצה לסחוט אותה, אבל לא קיבל שריקה, רק כדור חוץ עבור ביתר, שנותרו עוד
20 דקות לסיום המחצית הראשונה, 5 דקות טובות של הפועל באר שבע הביאו לה שני שערים נהדרים. אנשים מאוד, השחקנים של ביתר, אין שחקן אחד שאתה יכול להגיד שהתחיל את המשחק והוא נראה טוב. כולם כבדים, כולם איטיים, כולם לא מדייקים. דיברנו על עומר אצילי, על המבחן, שאם הוא באמת רוצה להיות שחקן, זה המבחן, זה המבחן. נתת משחק מצוין לפני שבועיים, באת היום הביתה, הוא עכשיו צריך לסחוף את הקבוצה שלו, הוא עכשיו צריך להעיר אותה. טיים אובן ומליקסון ממשיכים להטריד באגף שמאל של התקפת באר שבע. אוהדי ביתר שקועים איזה בדיכונם. איזה יופי, אבל באר שבע משחקת פשוט. שמע, וואקמה, איזה נגיעה, גם חכם, גם מהיר. ראינו אותו ברעננה עושה דברים נהדרים. הוא באמת שחקן מצוין. האוהדים של ביתר מתחילים להימאס להם, ובצדק, קבוצה שלהם, גם שני שערים שהיא סופגת לא גורמים לה להתעורר. אדלר שורק לעבירה של סוארז. כן, אבל הכדור צריך ללכת אחורה לפחות 10 מטר. צעירי מחדש את המשחק לדלוקס. שוב צעירי, להצילי. מאבד, רדי, מליקסון, מליקסון היום חד מאוד. וואקמה לברדה, קצת חזק מדי, אבל כך באר שבע צריכה לשחק תוך נגיעה 2 מלמעלה. כל ההבדל, עושים שני שחקנים, מליקסון וואקמה, במשחק נהדר במחצית הזאת. אנחנו רואים עכשיו מאומה מאחורי הספסל של הפועל באר שבע. ביציע של אוהדי ביתר. כן, ביניהם, רבים ביניהם. אין קשר להפועל באר שבע, אבל יש שם התגודדות של... אולי יש שם אנשים מבאר שבע. ליאן, אנחנו איתך, מה קורה שם? כן, מעל הספסל של הפועל באר שבע יש לא רק כמה אוהדים של באר שבע, אלא גם שחקני הסגל הרחב שלא נמצאים בסגל היום, ו... אוהדי ביתר שמקיפים אותם לא אוהבים כנראה את השמחה שם, ויש חילופי דברים, ופעם שנייה כבר שזה קורה, ועכשיו גם כוחות המשטרה נכנסים ליציע יחד עם מאבטחים כדי להפריד בין הכוחות. יש שם מראות לא נעים, כולל יריקות ודחיפות. איי איי איי, בואו נקווה שזה האירוע המכוער האחרון שנראה כאן. אוקיי, ממשנה כיוון לעבר מתן אוחיון. ג'ון אוגו, ונגיעה לרדי. שיר צדק, כדור טוב למליקסון. דוד זאדה, לא מרפא, גם וואקמה. עוד חטיפה, באר שבע ראשונה לכל כדור. וואקמה שולח פנימה את אובן. גבאי מרחיק, אבל לאן הוא מרחיק? לאמצע. ואסור להרחיק לאמצע. אוחיון, ברדה. עדיין ברדה. מריץ נהדר את אוחיון. יש שם מבדל, וכמה קל. ואיזה מזל יש לאובן שהיה פה נבדל. תסתכל מה קרה לאובן עכשיו. תסתכל. הוא רוצה להפקיע, זה לא שהוא לא רוצה. תסתכל. הוא מתעלם מהשריקה. הוא מפספס את הכדור, פוגע לו בין הרגליים ויוצא. בחסות ביטוח עושים בסמארטפון. ביטוח ישיר. רבע שעה לסיום המחצית הראשונה, ביתר ירושלים נראית רע מאוד, והפועל באר שבע משייטת לה, כמו שזה נראה כרגע, לעבר ניצחון קל. יש עוד שעה של כדורגל, וכבר ראיתי משחקים חד צדדיים יותר, שמתהפכים
אבל ביתר צריכה לדאוג. יותר מזה, לחזק את מה שאמרת, ביתר צריכה לקוות שהיא תרד למחצית ב-2-0 ולא יותר. כי לראות איך ביתר עושה פה שער עד סיום המחצית, זה כרגע נראה דמיוני, אפילו לא מתקרבת, לא לרחבה, היא בקושי נוגעת בכדור. ואם היא תרד למחצית ב-2-0 ותתעורר בחצי השני, אז אולי תחזור למשחק. השאלה אם היא לא תספוק פה שער נוסף עוד לפני המחצית. רדי ממשיך את זה טוב לאוחיון. שחקנים של בחר קרובים אחד לשני, מבינים אחד את השני. משחקים פשוט, תסתכל, הם מבינים שמי שצריך לרוץ זה הכדור ולא הם. מניעים את הכדור מרגל לרגל בפשטות. וגם אם הם מאבדים, הם מיד לוקחים. תראה את וואקמה דוגמה קלאסית לעניין הזה. ביתר פשוט גרוע. עבירה של לירוי צעירי על טוני וואקמה, וכבר באר שבע עם דוד זאדה באגף שמאל. מליקסון, חצי שעה נהדרת למאור מליקסון. גורש, רדי, זה מגיע לברדה, שוב באר שבע. זה נראה כאילו באר שבע הם שחקן יותר, כי כל כדור נופל תמיד לרגליים של שחקן של באר שבע. הנה וואקמה, הנה ברדה, ו... זה הולך לידיים של קליינמן. אבל כמה עבודה וואקמה עושה. כמעט כל ההתקפות המסוכנות באות ממנו, וגם המסירה שלו, זה בדיוק מסירה כמו בשער של מליקסון. הוא מרים את הראש, מחפש אופציה למסירה, לא נותן רוחב סתם שאולי מישהו יגיע. יש לו תמיד כתובת לשחקן שמצטרף. כן, עכשיו ממש כבר כל הקהל של ביתר אומר את דברו. נתן אוחיון לעבר אליניב ברדה. עדיין ברדה. האם ברדה הוכשל שם אחרי שכחילה איבד אותו? הוא לא בא בבקשה לשופט. בוא נראה. קודם כל הייתה שם נגיעת יד לפני. לא. אני חושב שכחילה נוגע בכדור, תסתכל, יש יד לכחילה. כן, אבל זה לא יד שאתה שורק עליה. וכאן יש נגיע. סביר. זה יד. כן? לא קריטי, אבל נגע ביד. זה כן. הנה הזדמנות לרוקביצה, דה לוקאס. רוקביצה מנסה להחזיר לו. דוד זאדה חוטף. רואדה. לאצילי, חייב להתעורר עומר אצילי. מטוביץ' לא מצליח להעביר את הכדור לרחבה, יש לו עוד ניסיון. קלאודמיר, ההגנה של באר שבע מסתדרת, שוב דושן מטוביץ', קצר מדי. וביתר צריכה לחפש פתרונות קצת יותר יצירתיים. שוב מטוביץ', דובב גבאי, רוקביצה, דה לוקאס, מטוביץ', זה כדור טוב, גורש לוקח. מההתקפות היותר טובות של ביתר היום, סוף סוף הצליחו להניע את הכדור ב-3-4 מסירות. מרן רדי, צדק מחזיר לו, גם לרדי יש כבר 3 שערים העונה, בכל העונה שעברה במכבי תל אביב היו לו 4. דוד זאדה כדור לוואקמה, נסה לצאת קדימה. אובידיו אובן משחרר את באר שבע לעוד התקפה עם מאור מליקסון. עובר בקלות את רואדה. מסירה לברדה לא מספיק טובה. תחילה שם. הגיעה האחרונה של ברדה. אלי טביב וביתר ירושלים קיבלו הערב לאצטדיון כמעט מלא בעקבות הניצחון בסכנין והחמישייה של באר שבע. אבל רק 10,000 אוהדים הגיעו הערב לטדי. מכל מיני סיבות. חבל.
אבל זו המציאות שלנו. והאלפיים שהגיעו מבאר שבע, אולי קצת פחות, הם אלה שנהנים הרבה יותר. דוד זאדה, זה האגף הפעיל של באר שבע הערב, בעיקר בזכות האיש הזה, טוני וואקמה, אוגו, מליקסון. אל תשכח שמליקסון התחיל את המשחק כשחקן כנף ימין, אבל הוא כל הזמן באמצע, וגם אף אחד מביתה ירושלים לא מלווה אותו, וזה החופש שלו. תסתכל, הוא עובר מימין לשמאל, נכנס, אף אחד לא שומר עליו. והוא מצליח לעשות את המשחק כמו שהוא רוצה. אני חושב שכך רצו שמאור מליקסון יראה, כשהביאו אותו להפועל באר שבע, זה מתחיל להיות אותו מליקסון שכל כך כן, חלמו אבל... עליו כשהוא שיחק בחול. נכון, אבל זה גם הרבה בגלל שבמשחק הזה, במשחק הקודם, בוזגלו לא היה, וכשבוזגלו איננו, רוב הכדורים עוברים דרכו. בדרך כלל כשבוזגלו ישנו זה מתחלק. בוזגלו נכנס הרבה לאמצע, ואז מליקסון, והוא בעצם אותו שחקן, כאן הוא הקמש, שומר על הקו, הופך להיות חלוץ שני, ומליקסון נכנס לאמצע כדי לעזור לקישור להניע את הכדור, וזה עובד מצוין לבאר שבע. סוארס צריך להיזהר. הוא עושה את זה טוב. שיר צדק, המשיך את זה למליקסון, אובן, וואקמה, איזה שחקן נהדר, פשוט כיף לראות אותו, ועוד איבוד כדור של ביתר, רדי לברדה, יש שם עבירה על ברדה, זה יהיה כדור חופשי, אין. לקחי למה לבוא בטענות, הוא עשה עבירה ברורה. אני חושב שביתר ירושלים איבדה יותר מ-20 כדורים במחצית הראשונה. שים לב לנעליים של טוני וואקמה, כל אחת לצבע אחר. עם הכחולה הוא הפקיע, נכון? לא. השמאלית? הפקיע בימין. ימין זה הצהוב, אני לא ראיתי, לא... הימנית היא כחולה, השמאלית היא צהובה. אז עם הכחולה הוא הפקיע, ועם הצהובה הוא בישל. בואו נראה את מהרן רדי. לא חשוב באיזה צבע הנעליים שלו, האיש הזה יודע להפקיע ממצבים כאלה גם. הוא עשה את זה. הפעם זה לא עובר. רוחיון, מליקסון. וואדה עם ההרחקה לעבר גבי, עוד כדור הולך לאיבוד, דוד זאדה שולח את טוני וואקמה, אובן, ברדה ומליקסון בעקבות כדור אחד, וואדה, רוקביצה, האיש הזה מאבד יותר מדי כדורים באזורים שאסור לאבד. צעירי שולח עכשיו את דובב גבאי, אולי עכשיו ביתר תעשה משהו, שיר צדק מצוין. תראה כמה נגיעות אבל השחקנים של ביתר נוגעים בכדור עד שמישהו מוסר. אתה גם מעט לעצמך את ההתקפה וגם נותן להגנה של באר שבע לחזור. ועוד פעם שחקן הולך לבד, כל אחד לוקח את הכדור, יוצא למסע פרטי ובזה זה נגמר. עבירה של רדי. דס, אנחנו שוב איתך. כן, אז כמו שציינתי מקודם, גם דראפיץ' כמובן כמוכם לא מרוצה ממה שהוא רואה. אחרי כך ההתלבטות, התייעצות בצוות המקצועי. שולח את לידור כהן ואת נס זמיר להתחמם. ייתכן שכבר עם פתיחת המחצי שנה שנייה נראה איזשהו חילוף, שינוי בחלק הקדמי. מעבר לכך צריך לציין שגם דן אייבינדר היום לראשונה חוזר להיות על הספסל של ביתר ירושלים. שחתם ממש לפני כשבוע וחצי עד תום העונה.
אולי נראה גם אותו בהמשך. בינתיים אלה שמשחקים משחקים לא מספיק טוב, וביתר בפיגור של שני שערים כאן בטדי מול הפועל באר שבע, כשנותרו קצת יותר מחמש דקות לסיום המחצית הראשונה, ואמרנו כבר שזה יכול להיות הרבה יותר כואב מבחינת ביתר. וואקמה עושה מה שהוא רוצה האיש הזה, גבא יפה מרחיק לקרן. רדי כבר מצא היום את הראש של שיר צדק שנגח למשקוף בשלב מוקדם של המשחק. גם עכשיו נראה שיש יותר שחקנים של באר שבע ברחבה. זאת תהיה קרן נוספת מהצד השני. בחסות ביטוח עושים בסמארטפון. ביטוח ישיר. רדי יגביה שוב. הרבה נוקחים טובים יש לבאר שבע, אבל הכדור הולך לרגל של מליקסון. אצילי עכשיו הולך קדימה, נפטר מהכדור מהר מדי. רואדה, אצילי, הביתר לא מצליחה לחבר שתי מסירות רצופות. אלעד גבאי, בירוי צעירי, כדור טוב לדלוקס, כאן צריך לחשוב מהר ולבצע מהר. אצילי, כדור טוב שלו, הרחקה של אוגו, וזה המקסימום שביתר עושה. שוב פבלו דלוקס, כדור טוב ימינה לגבי, כשמשחקים מהר תמיד זה נראה יותר טוב, אין מה לעשות. הנה המסירה, הנה הכניסה שם של צעירי, הרחקה אחת של צדק, זה עדיין לא נגמר. עוד הזדמנות לעומר אצילי, עם רגל שמאל, חזק מדי. עומר אצילי עדיין לא מראה את היכולות שלו. גם כל הניסיונות של ביתר להגיע לתוך הרחבה כל הזמן בהגבעות מהצד השמאלי. מקצרים או... תהליכים. לא, אבל ההגבעות האלה לתוך הרחבה, מתוך 10 ניסיונות, 9 סוארס ושיר צדק ירוויחו בראש, תוסיף לזה את אוגו שנכנס לעזור להם. זה שלישייה גבוהה על דובב גבאי לבד שם לבד, בתוך הרחבה. אז אולי פעם אחת באמת הוא יגנוב מהם את הכדור, אבל זה, כשיטה זה לא יעבוד. זה לא מה שביתר תצליח לייצר מצבים בזכותו. היא צריכה מסירות קצרות, מהירות, לרגל, לשטח, לגבי, להצילי, לרוקביצה. ולקראת המחצית השנייה לדראפיץ' לא תהיה ברירה, הוא יצטרך לוותר על אחד משלושת הקשרים, כי כולם יותר נטייה של קישור הנעת כדור, אף אחד מהם לא מתוחכם בהליכה שלו לשער, הוא צריך קשר עכשיו שיהיה הרבה יותר חכם והרבה יותר מסוכן לכיוון השער. שני אחוריים ואחד יותר התקפי. ולוקס עם כדור טוב. זה, אבל זה בסדר. השאלה מתי הם יחזרו להגנה. כי באר שבע כבר הראתה לנו שהיא יודעת לצאת טוב למתפרצות. ברדה עכשיו. באר שבע לא ממהרת. אני רואה את אוגו גם מסמן לברדה להרגיע. הכל בשליטה. הכל ברגליים שלנו. אנחנו נרד מקסימום להפסקה ביתרון של 2 ולא של 3 שערים. ואולי בכל זאת של 3. אובן! בועט את זה על מטוביץ', זאת תהיה קרן נוספת שאנחנו נכנסים לדקה האחרונה של המחצית. אבל עדיין, ההתקפה הקודמת של ביתר, נכון, היא איבדה את הכדור בסוף, אבל ראית את ההנעת כדור, ראית 4-5 שחקנים קרובים אחד לשני בנגיעה אחת, עם החלפת מקומות, זה ביתר צריכה לחזור במחצית השנייה. מ-2-0 אפשר לחזור, מ-3-0 זה כבר סיפור אחר לגמרי.
ועכשיו ביתר צריכה להיות ערנית מאוד מאוד. רדי מקביה ולוקאס יכול להוציא פה מתפרצת, חייב למהר, עושה את זה לא רע. אצילי, שניות אחרונות כאן בטדי, ועומר אצילי, הדברים לא נדבקים לו. האם יש זמן לביתר לעוד התקפה? לפי דעתי לא. תכף נראה את השופט הרביעי, מניף את השלט, אולי יוסיף דקה. אבל אם לא מדייקים, מה זה שווה? זהו, מסתיימת לה המחצית הראשונה. הקהל אומר את דברו כאן בטדי. הפועל באר שבע 2, ביתר 0, מליקסון ווקמה. זה היה יכול להיות הרבה יותר גבוה. מחצית איומה של ביתר ירושלים. שום דבר. לא רצון, לא לחימה, לא כדורגל. באר שבע לעומת זאת באה מאוד רגועה, וזה מה שנתן לה את החצי הראשון הטוב. מליקסון ווקמה במחצית נהדרת. מיד זיו אדלר יוציא את המחצית השנייה לדרך. ביתר ירושלים חזק חזק עם הגב לקיר עכשיו, צריכה גם להרים בצורה מאוד משמעותית את היכולת שלה, וגם לקוות שהפועל באר שבע... ביתר צריכה שער, עמיחי. כן? רק שער יכול להחזיר את ביתר למשחק, שום דבר אחר לו, לא הנעת כדור טובה ולא שליטה במרכז השדה, רק כדור ברשת יכול להדליק את שחקני ביתר ירושלים. עוד איזה תקיעה בשופר אולי. הנה מטוביץ' עם כדור טוב לרוקביצה, מחזיר את זה למטוביץ', הגיעה ראשונה של צעירי במחצית הזו, שוב מטוביץ', סוארז מרחיק ואנחנו איתה חדש לעדכון מהיר. כן, אז בדרך כלל אלי תביב נוהג בטדי לרדת לחדר הלבשה במחצית, הפעם הוא ויתר על זה, אבל הרים שיחת טלפון, התקשר לדראפיץ' ובמשך 5-10 דקות ניהל את השיחה, בין היתר כמובן על הדברים המקצועיים, ייתכן שיש לו חלק גם בחילוף, ועוד מעט נעדכן אתכם על ענייני שיפוט וקריאות גזעניות. לי אין פה קליטה, איך הם מצליחים לדבר בלי הפרעה, יפה. הנה הכדור שעולה, זה מסוכן, גורש מצליח לגעת בו. תשלימי? כן, אז רק אשלים ואומר, בנוגע לקריאות הגזעניות של אוהדי ביתר ירושלים במהלך החימום כלפי מרן רדי, השופט הראשי זיו אדלר אמר לי שהוא לא שמע את הקריאות הללו, אבל יברר עם צוות השיפוט שלו עד תום המשחק, ולאחר מכן אם הם שמעו יכניס את זה לדוח השיפוט. גם המשקיף אבי לוי טען בפני שהוא לא שמע את הקריאות הגזעניות. טוב, מקווה ששמיעתם תשתפר עד סוף המשחק. בינתיים שיר צדק מחזיר את הכדור לדודו גורש. מליקסון לאובן, יש שם עבירה. דיאן סיפר לנו מקודם על איזושהי התגודדות סביב שחקני הסגל של באר שבע ביציע, עניינים נרגעו ליאן. כן, גם כוחות ההבטחה ביקשו מחלק מאנשי באר שבע לעלות למעלה במעלה היציע. אגב, עדיין יש אנשי באר שבע כמו המנכ״ל הסירחים שיושבים על הספסל, מה שאנחנו מבינים, גם פשוט הם לא קיבלו מספיק כרטיסים ליציע הכבוד ונאלצים לשבת פה. יש כל כך הרבה מקום באצטדיון טדי, בערב הזה בעיקר, לא מבין למה מגיעים למקומות האלה. אובן חוטף שם חוותה ו... שוכב על הדשא ומקבל את הטיפול. שלומי ארביטמן נמצא על הספסל של בחר הערב,
יחד איתו רובי לבקוביץ' השוער המחליף, לואי טה, דן ביטון, בן ביטון, רועי גורדנה ובן תורג'מן. וואקמה, מליקסון, הם ממשיכים לעשות מה שבא להם. קרן לזכות באר שבע. ברדה כועס, אבל אני חושב שמליקסון חיפש אותו ולא לא מצא את השביל להכניס את הכדור. קודם כל, שוב, וואקמה עם כדור פשוט, מליקסון עם כניסה נהדרת. הנה, הוא מרים את הראש, הוא רוצה את ברדה, אבל היה לו שנייה אחת של התארגנות על הכדור שגרמה למטוביץ' להספיק לסגור. קרן קצרה. מהרן רדי. דוד זאדה. גבאי בא לסגור. איזה משחק חלש יש לילד גבאי היום. איבודי כדור נוראים. לא מצליח גם להסתדר עם וואקמה. שוב באר שבע משתלטת על העניינים הרבה יותר מהר. דור כהן רוצה תנועה מגבאי. שיר צדק לאוגו. סוארז. וגורש הולך את זה לעבר ברדה. מליקסון. כדור טוב לוואקמה, יגיע אליו, כמעט מגיע אליו. פגישה טובה של רועדה, זה עדיין לא נגמר. אובן, דוד זאדה, מחזיר לרומני, זה הולך לוואקמה. איזה שחקן חכם, פשוט כיף לראות את האיש הזה, טוני וואקמה. איך הוא בנוי, איזה אתלט, איזה עוצמה. זה שחקן שאתה מרגיש שהוא יותר טוב מהכדורגלן הישראלי. כשאתה מביא שחקן חיזוק, אתה מביא שחקן זר, אתה רוצה שהוא יהיה יותר טוב, שיהיה לו יתרונות על השחקנים הישראלים, וזה בדיוק הדוגמה, יש לו את כל היתרונות. איזה יופי מליקסון. זה יהיה השלישי והראשון של אליניב ברדה בערב הזה. הפועל באר שבע 3, ביתר ירושלים 0. שמחה וצהלה במחנה האדום, כי באר שבע לא דמיינה שהערב הזה יהיה כל כך קל. פשוט לא להאמין, אתה יודע, התקפה הקודמת היה אותו דבר. מליקסון חדר פה מהצד הימני של ההגנה של ביתר, נכנס בקלות לרחבה, מסר מאוחר מדי, תראה שוב. כמו באימון. שני שחקנים, זורק אותם בקלות, כדור רוחב, פשוט זה נראה משחק שלא כוחות. ביתר ירושלים היום פשוט נבזה את עצמה. אליניב ברדה כובש את שערו השלישי העונה, מליקסון כבר עם שני בישולים וגול. ברק בחר יכול סוף סוף לחגוג עם העוזר שלו שרון מימר. ככה הפועל באר שבע צריכה לשחק כדורגל, והיא הערב הזה גם עושה את זה. באמת, אנחנו כל מה מתעסקים ביכולת החלשה של ביתר. לא, דיברנו, אבל אמרנו כן? במחצית הראשונה באר שבע באה מוכנה מאוד רגועה ומשוחררת, זה הדבר העיקרי. באר שבע לא באה לחוצה, באה מאוד משוחררת. התחילה את המשחק מההתחלה בצורה טובה. ההרכב שלה היום מאוזן. מליקסון פורח באמצע כשיש לו את כל הכדורים. וואקמה נהדר. אוגו וחובן הם שניים שכמעט בכל משחק נותנים את מה שהם צריכים לתת. וכל זה ביחד עושה את הפער הגדול בין ביתר החלשה לבאר שבע המצוינת. עוד כניסה שם לרחבה. מזל, מזל לרועדה. בשנייה, אם הוא מאחר, במאית שנייה הוא עושה פה פנדל. מליקסון נפל כי הוא דרך על הכדור, לא בגלל הנגיעה בו. כן, אבל עכשיו לידור כהן שנכנס, יש לו יותר תכונות של שחקן התקפה. הוא לא קשר כמו למשל נס זמיר שיושב על הספסל. נס זמיר זה השחקן שהתכוונתי שיכול לבוא מתחת לחלוצים ולחלק את המסירות. אליניב
ביתר ירושלים, אולי במשחק החלש ביותר של העונה. והיו לה כמה כאלה כבר בתחילת העונה, אבל שני הניצחונות על כפר סבא וכפר סבא, כן. ביתר ירושלים צריכה לזכור, היא מסיימת את המשחק הזה והיא הולכת בשבוע הבא למכבי תל אביב. כן, זאת אומרת שאם מישהו בביתר ירושלים חושב שבשבוע הבא נתאושש, אז הם צריכים לזכור כבר עכשיו. הם היו צריכים לחשוב על זה עוד לפני המשחק הזה. נכון. יום שני הבא, הם בבלומפילד מול מכבי תל אביב, שתשחק מחר בפורטו. רוקביצה לא יגיע אל הכדור הזה, סוארס במקום. אליניב ברדה כובש שבוע שני ברציפות. אני כל הזמן חושב שאליניב ברדה הוא שחקן שצריך להיות בהרכב של הפועל באר שבע, הוא פשוט יותר מדי טוב כדי לוותר עליו. כן, אבל צריך לזכור שבן סער... בסדר גמור, אבל לברדה עדיין יש מה לתת. בסדר, אבל זה לא אומר שהוא חייב להיות תמיד 90 דקות על המגרש. צריך לזכור שהוא גם לא בשיא הכושר שלו היום. ברור שהוא תוספת כוח אדירה והוא שחקן נהדר, אבל הוא צריך חלוקת כוחות. שוב עניינים ביציע, הפעם מאחורי הספסל של המאמן של ביתר, סלובודן דראפיץ', הוא הכתובת לקהל הכועס, וחבל. מהרן רדי שולח ימינה את מתן אוחיון שמגביה כדור טוב עד וואקמה. וואו! כמעט ראינו את שער העונה. וואקמה עושה דבר גדול. תסתכל על אלעד גבאי עכשיו. אל תסתכל על וואקמה בהילוך החוזר. תסתכל על אלעד גבאי. זה השחקן בעצם של אלעד גבאי. תסתכל. מגיע בריצה לאחור 10 שניות אחרי הזמן, והוא בועט כאילו זה... תסתכל, תסתכל איפה גבאי, תסתכל איפה וואקמה. איזו בעיטה. איזו הגבהה פנטסטית של מתן אוחיון. המשקוף מציל את באר שבע בפעם השנייה, את ביתר בפעם השנייה הערב. והתמונות האלה לא קשורות לכדורגל. שוטרי משמר הגבול צריכים לעמוד בין הקהל הביתרי למאמן. זה לא כדורגל. חבל מאוד. אלעד גבאי. כדור טוב. צעירי. צריך למסור. עבירה על מליקסון או נגיעת יד שלו? נגיעת יד של מליקסון. לא, לא הרבה פעמים ביתר מגיעה עם עודף של שחקן קדימה, אבל גם שם היא נופלת. היא לא... שחקנים שלה לא חושבים מהר מספיק. הצילי ללידור כהן. לגבי. דיבן מולו. שוב כהן. דוד זדה. וזאת תהיה קרן לזכות ביתר. בסך הכל הקרן השנייה לזכות ביתר הערב. עוד כדור עולה לרחבה של גורש. עוד קרן לביתר. אולי עכשיו. זה כדור טוב שהולך פנימה. 3-1. רוקביצה מבקיע את שערו הראשון בישראל. יופי של מהלך. פעם ראשונה שביתר הערב מפתיעה את באר שבע במשהו, וזה כבר שווה גול. באר שבע יכולה לבוא בטענות לעצמה על הרשלנות בקרן הזאת. אף אחד לא סוגר, אף אחד לא יוצא לעבר הבועט, יוצא מאוחר ברדה. גורש גם רואה את הכדור מדי מאוחר, מסתירים לו אותו ולכן הוא מגיב לו טוב. הנה,
קרן המהירה. זה הגול השני שלו, אגב, לקחתי לו אחד, הוא הפקיע מול, מול כפר סבא. הנה השני שלו, יופי של ביצוע. כן, ו3-1 בדקה ה... 59. זה לא סוף המשחק. אם אתה מתעורר ואתה מתחיל לשחק, אתה יכול לעשות דברים. בואו נראה. בואו נראה אם ביתר מכינה לנו כאן קאמבק מהסרטים, או שבאר שבע לא נבהלת וממשיכה לייצר את הדברים הטובים שהיא יצרה עד עכשיו בשעה הראשונה של המשחק. הקהל יתעורר, זה בטוח. גם לגורש יש קצת חלק כן, בגול הזה. כן, אבל גורש, השחקנים שהיו לפניו הסתירו קצת הכדור כשהוא ראה אותו, זה היה ממש בשנייה האחרונה, ואז גם התגובה שלו הייתה לא טובה. דוד זאדה, שוב מגיעים אליו באיחור. ברדה. כדור קצת הפתיע אותו. אוגו עכשיו לרדי. גם לו זה בורח. מי ששינה מאוד את המשחק שלו אצל ברק בחר זה אוגו. בשנה שעברה כששיחקו אוגו ואובן ביחד, הוא היה יוצא הרבה, הרבה יותר קדימה. הם היו מחליפים ביניהם את היציאות קדימה. זה היה פעם זה ופעם זה. היום הוא נשאר. התפקיד שלו שונה. הוא היום בעצם הקשר האחורי. הוא מחזיק את האמצע לבד. הובן חופשי ללכת קדימה יחד עם רדי. הוא משחק באחריות גדולה מאוד. אוגו במרכז המגרש, לרדי, וואקמה, ברדה, והנה שוב באר שבע מסוכנת. אובן בועט גבוה מדי. לא צריך לבוא בטענות לאובן על הביתות האלה. הוא שחקן שאוהב לעשות את זה, הוא עושה את זה הרבה פעמים כל משחק. לא תמיד זה הולך אולי למסגרת, אבל הוא גם מפקיע שערים, גם מפקיע שערים מרחוק, יודע להפקיע. גם בנבחרתו. ליאן, האם באר שבע קצת נלחצת מהמצב החדש? אני לא יודע אם נלחצת, אבל אובן כנראה לא יבט עוד הרבה, כי הוא סימן 5 דקות, אני רוצה לצאת החוצה, וכבר מכינים חילוף, כאשר גם גורדנה מתחמם, גם ארבטמן. וגם דן אייבינדר עושה את דרכו אל הספסל הביתרי. עוד מעט הקאמבק שלו יושלם. השלישי שמתחמם שם הוא דן ביטון. אני לא מאמין שברק בחר יחליף את אובן בארבטמן, הוא לא ילך עכשיו ל-4-4-2 כשהוא מוביל פה 3-1 בחוץ, הוא יעדיף במקומו קשר נוסף, והאופציות של הקשרים זה דן ביטון כאן בתמונה וגורדנה. הנה וואקמה, וואקמה יכול לעשות את זה לבד אם הוא רק יהיה מרוכז. הוא לא היה מרוכז בביתה האחרונה, אבל כמה האיש הזה מסוכן. איזה עוצמה, איזה כוח. תסתכל מי רודף אחריו פררה, שהוא לא איזה שחקן חלש. שם גוף, אבל קשה מאוד למנוע ממנו ללכת עם העוצמות שלו. הוא בועט תחת לחץ בסופו של דבר, והוא גם שוגה, כי הוא הולך עם רגל ימין בזווית שקשה ממנה להוציא ביתה טובה. אבל משחק אדיר יש לו היום. אלעד גבאי. יש שיפור מסוים ביכולת של ביתר? לא נקפוץ. יש בעיקר ירידה ביכולת של באר שבע במחצית הזאת. ביתר מחזיקה קצת יותר בכדור, אבל היא לא עושה הרבה ליד השער. היא כבשה שער מקרן, אבל באר שבע נחלשה. למרות שהבקיעה שער מהמבצע של מליקסון, היא משחקת פחות טוב. גבאי מכניס כדור קשה ללידור כהן. הוא לא יגיע אליו, לצעירי כמובן. דן אייבינדר בהכנות אחרונות. אני
המצטרף האחרון של ביתר ירושלים בעונה הזאת, עד שיפתח החלון בינואר. גדל במחלקת הנוער של ביתר, עבר לפני 3 שנים לקריית שמונה, ואז עבר למכבי תל אביב, ממנה שוחרר וחזר לביתר. מליקסון, אובן. אמרנו כבר שאובן ביקש להתחלף, זה תכף יקרה, הוא עייף, הוא לא מרוכז. לידור כהן. אדלר רואה שריקה, רואה עבירה ושורק. והנה החילוף הראשון, השני יותר נכון, של סלובודן דראפיץ'. יוצא מספר 8, לירוי צעירי, ייכנס במקומו דן איינבינדר. איינבינדר נכנס עכשיו, כמובן לנסות לעזור כבר עכשיו, אבל אני חושב שזה כניסה מבחינתו טובה, כי אתה רוצה כבר להכין אותו להמשך, הוא לא שיחק עד עכשיו, וזה הזמן להתחיל להוריד חלודה ממנו, לתת לו להרגיש מה זה לחזור לליגה, לשחק עם החברים שלו. הוא שחקן של אנרגיות, הוא שחקן שיכול לעשות שינוי, אבל כמו שאמרת גם המון זמן הוא לא שיחק. ובואו נראה מה הוא יתרום לביתר ב-25 הדקות שנותרו. דבר אחד בטוח, הוא הגיע ליותר מ-25 דקות. יש שם עבירה? אין עבירה. לא, יש שם סגירה טובה, ויש שם עוד פעם שחקן של ביתר, זה היה רוקביצה שבמקום לחפש מסירה, הלך לבד. ובאר שבע צריכה להתעורר, היא צריכה לחזור לדברים הטובים שישתה בחצי הראשון, שזה הנעת כדור מהירה, שחקנים שנעו לקבל את הכדור, כי אם ביתר ירושלים דקות האלה שהן כאלה מאוזנות, אפילו מיתרון קל לביתר, תעשה פה שער נוסף. הנה וואקמה, לא מתלבש לו, מוסר את זה לאובן. עדיין אובידיו אובן. דוד זאדה. הלך המומנטום של ההתקפה, זה יגיע עד לדודו גורש. יש שם נבדל של 10 מטר של מאור מליקסון, בכל מקרה הכדור לא מגיע אליו. אני לגמרי מסכים איתך, באר שבע חייבת לחזור לדבר, היא עשתה הרבה דברים טובים היום, הרבה מהם נעלמו. תכף גורדנה ייכנס, דובב גבאי עד עכשיו לפחות ירצה לשכוח את המשחק הזה. אבל צריך לזכור שוב, בתפקיד שהוא משחק, הוא חי מהמסירות של הקשרים. ברגע שאף אחד לא מוסר, כל אחד הולך לבד, כל אחד עושה את הכל לאט, הוא הנפגע הראשון מזה, וגם הכדורים שכבר חיפשו אותו, כולם היו לראש. מה יש לשחק על הראש של דובב גבאי? צריך לשחק על המהירות שלו. החילוף של ליאן סיפר לנו עליו, יוצא לפועל, אובידיו אובן מפנה את מקומו, עייף, האיש עייף, חזר מהמשימה הלאומית של רומניה, נפרד מכולם, אדלר מאיץ בו למהר חביבי. יש לו גם חבישה על שריר התאומים שם, כן, כן. שהוא פציעה גם. רוי גורדנה ייכנס כדי לעזור לחברים שלו לשמור על התוצאה. אולי להגדיל, להגדיל אותה. אם אפשר להגדיל, בדיוק, אם אפשר, אז למה לא? וואקמה. איינבינדר גולש ולוקח, עכשיו קלאודמיר. מוצאי שבת נציין 20 שנה לרצח רבין עם הסרט התיעודי ב-10 בערב. קלאודמיר. קלאודמיר.
לעכשיו, רק מכבי תל אביב הפקיע יותר שערים מהפועל באר שבע העונה. 15 מול 14. בחסות ביטוח עושים בסמארטפון. ביטוח ישיר. שוב ביתר נרגעה, הנה צ'רנוחה ביציע מנסה לעורר את השחקנים. אולי עכשיו לידור כהן בורח לו, גורדנה גם הצילי חטף כוכבתה. יניב ברדה, כדור טוב למליקסון, גורדנה מחכה לזה, זה יהיה רביעי, לא נכון, רואי גורדנה עם החמצת חייו. איזה החמצה ואיזה כדור של מליקסון. תשמע, מליקסון היום נותן פה איש המשחק. פשוט משחק ענק, איך הוא מרים את הראש, איזה דיוק במסירה, למקום הנכון. אתה לא יכול לעשות את הפעולה שמליקסון עושה יותר מושלמת ממה שהוא עשה. יותר, גם עשר בזמן. יותר קשה להחמיץ מלהפקיע את זה. גם עשר בזמן, גם עשר חזק בעוצמה הנכונה, וגם שם לו את הכדור בדיוק במקום שצריך. ראית את סטטיסטיקת האיומים לשער, היא מספרת את סיפור המשחק הזה. באר שבע איימה 15 פעמים על השער של ביתר, לעומת שני איומים בלבד של הצהובים שחורים. שוב רדי, חזק מדי. אי הבנה בין גורדנה לוואקמה, הוא עזב לו את הכדור. אתה יודע מה הוא לועס? קאט? מניח, לא? לא בייגל. מוקביצה עם עוד כדור שבורח לו, ושוב המומנטום עובר לבאר שבע. נדמה שאם היא רק תהיה קצת יותר מרוכזת, היא תצליח להפקיע את הרביעי. ברדה מחליק. יצא תרגיל. יצא תרגיל. הנה שוב ברדה. הפעם הוא לא יחליק, אבל הוא גם לא משתלם. הפעם לא יצא תרגיל. בינתיים רועדה קיבל את הצהוב, הוא המוצב הראשון בערב הזה. זה הכל משחק מאוד הוגן עד עכשיו. הוגו, רדי, וואקמה, ושוב באר שבע נראית לא רע בכלל. מהרן רדי, אין נבדל, וזה יהיה גול עצמי. זה יהיה, זה לא יהיה, זה לא יהיה. מה קורה לגורדנה היום? הייתה לו אבל נגיעת יד, הייתה לו נגיעת יד, הייתה גם שריקה ליד. קודם כל זה התחיל עם עוד חור ענק בהגנה, תסתכל איזה חור, שני שחקנים לבד, ברדה מסתבך, כאן הכדור, ההחמצה הראשונה זה יד. מהראש, נכון, נכון. ביד, בשריקה על הנגיעת יד הזאת, אבל גורדנה יכל כבר להיות פה עם צמד. קל, קל, זה שני מצבים. למרות שפה לקליימן מגיע מחמאות על הזינוק השני, הוא לוקח כדור גדול. שתי החמצות גדולות לרועי גורדנה. זה כבר ההילוך החוזר של התגובה של אוהדי ביתר. קורה שלישית לבאר שבע. כן, תשמע, ביתר, התוצאה משקרת, אם אתה שואל אותי, זה היה צריך להיות הרבה יותר גבוה מ-3-1. 5-1. ואתה יודע איך זה. 5-1 וגם ה-1 נתנו להם אותו
מתנה כי הם הפקיעו, אבל זה לא בגלל הרבה מצבים. ובמקרה הם גם יכולים פתאום לעשות 3-2, ולך תראה לאן זה, לך תדע לאן זה מתגלגל. אבל המקריות היא הדבר שכרגע ביתר מסתמכת עליו בעיקר, וכשאתה מסתמך על מקריות, אתה בבעיה גדולה. על זה רועדה קיבל צהוב. דנה מחליק את זה. רבע שעה האחרונה כאן בטדי. הפועל באר שבע כרגע מקפצת 3 מקומות בטבלת ליגת העל. תחילה למטוביץ', איינבינדר, כדור יפה ללידור כהן, מחזיר לו, שוב איינבינדר, שולח את זה יפה לגבי, אין לו עזרה, הוא צריך להתמודד לבד, ולבד זה לא קל. סגירה טובה של גורדנה, וואקמה, הוא כל כך מהיר, אבל כחילה סוגר אותו הפעם. שיר צדק לא מניח שם לדובב גבאי, הפעם הוא משתחרר ממנו. עומר אצילי, איינבינדר מחזיר לו, עומר אצילי היום לא מצליח לעשות שום דבר. ביתר ירושלים נראית היום כמו עומר אצילי, כן? רדומה, מפוזרת, עיבודי כדור, שום איום על השער. ואמרנו לפני המשחק, בסופו של דבר עומר אצילי, זה השחקן של ביתר, כשהוא פורח, כשהוא טוב, הקבוצה נראית טוב, הוא היום נראה רע, וכל הקבוצה נראית כמוהו. אליניב ברדה, הפעם מוחלף וגם מבסוט, ואת זה לא ראינו עוד העונה, משאיר את סרט הקפטן לאיש שסידר לו את השער השלישי, מאור מליקסון. שיתוף פעולה פנטסטי בין השניים האלה, ברדה משחק טוב, המון נוכחות, מנהיגות, כמו תמיד, שלומי ארביטמן נכנס במקומו. איינבינדר. במחזור הבא שתי הקבוצות יפגשו את התל אביביות. ביתר תתארח בבלומפילד אצל מכבי, ובאר שבע תארח באצטדיון החדש שלה את הפועל תל אביב, שחטפה רביעייה מסכנין. איינבינדר, לא התפלא אם הוא כבר יפתח בהרכב מול מכבי תל אביב. אצילי, הנה אצילי לאיינבינדר, נסה להחזיר את זה. ההגנה של באר שבע עושה את העבודה. ארביטמן שם במאבק מול טל כחילה. זה יהיה השידור הישיר שלנו בשבוע הבא, 8:45, מכבי תל אביב מול ביתר ירושלים. השאלה איזו מכבי תל אביב תגיע אחרי שעה ראשון, או אולי נקודה ראשונה בליגת האלופות, או אחרי הפסד שלישי. את זה נדע מחר. עומר אצילי, מהלך הגנתי נקי לפי דעתי של סוארז.
איך אפשר לחזור אבל למשחק שעושים הכל כל כך לאט? אולי במקרה, אולי במקרה. הכל לאט, בלי תנועה, בלי התלהבות, אי אפשר לחזור למשחק ככה. ואם ביתר תפסיד, מה שמסתמן כאן כהפסד ביתי, זה אומר שליגת העל אחרי שבעה מחזורים נשארת בלי אף קבוצה שלא נוצחה בביתה העונה. כל הקבוצות הפסידו בבית כבר אחרי שבעה מחזורים, זה די נדיר. כן, וגם אתה לוקח את המחזור האחרון. שישה משחקים... חמישה ניצחונות חוץ, ניצחון בית אחד, כן, ואתה... וזה יהיה השישי, אתה צודק. בחסות, ביטוח עושים בסמארטפון. ביטוח ישיר. הפנים של דראפיץ' אומרות הכל. ברדה ממשיך להיות מעורב גם כשהוא על הספסל. ותכף בחר יעשה את החילוף השלישי והאחרון שלו, והילד ייכנס, דן ביטון. סוארז, לאוגו. אצילי. פה הוא מסוכן, אם הוא ידע גם לשתף את החברים מדי פעם, יש שם עבירה. של שחקן ביתר. צריך לקבל צהוב אצילי על העבירה הזאת. אחרי שהוא איבד את הכדור, פשוט אף על שחקן. כאן הוא פוגע בסוארז, בכלל לא במטרה להרוויח את הכדור. אבל סך הכל שיפוט בסדר גמור של זיו אדלר. סיפור שיפוט בסדר כי אין פה כלום. בסדר, כבר ראינו משחקים שאין בהם כלום. נכון. ששופטים יצרו בהם, יצרו שיהיה משהו. יצרו עניין. בטבלה הזאת אין עיבודים. בעיבודים אצילי מנצח את וואקמה, את וואקמה היום בגדול. בנוקאוט. כן. ביתר פתחה את המשחק הערב במקום השביעי עם 9 נקודות. היא תישאר במקום השביעי עם 9 נקודות, כי הפרש השערים שלה פחות גרוע משל בני יהודה והפועל תל אביב ועכו. אבל עם היכולת שהציגה הערב, ביתר צריכה בעיקר להסתכל על הקבוצות שמאחוריה ולא מהקבוצות שלפניה. משחק חלש מאוד לביתר. עבירה של אוגו. באופן כללי המשחק ככה צנח בדקות האחרונות, והנה דן ביטון ייכנס במקום טוני וואקם יחד עם האור מליקסון. שני החלטה קשה לבחור את האיש של באר שבע היום בין שניהם. אז נגיד ששניהם, נבחר בשניהם. אין, אנשי המשחק. אין שתי מלכות יופי, יש רק אחת. אוקיי. אני אלך עם וואקמה, מגיע לו. באמת היה אדיר. ודן ביטון שנכנס זה עוד סיפור מעניין. זה ילד שאני מכיר אותו מתקופת הנוער של הפועל באר שבע. היה כבר עם רגל מחוץ לכדורגל. חזר, הצלחתי ככה, אתה יודע, ראיתי בילד איזה כישרון אדיר, רגל שמאל, נדירה, רואה משחק. והסיפור הגדול הוא שזה ילד שהיה מאוהדי הפועל באר שבע השרופים, אתה יודע, הילדים הקטנים, הנה הוא עכשיו, תראה אותו. בוא נראה את האוהד שהפך להיות שחקן בקבוצה הבוגרת, דן ביטון. הוא מסתבך לו בפעולה הראשונה, אבל רגל שמאל, אתה יודע, מהקטנים האלה שחולמים יום אחד לשחק במועדון ולא מאמינים שזה יקרה, וזה קרה לו.
בישל כבר נגד מכבי פתח תקווה במחזור הקודם כשהוא נכנס כמחליף, בישל את אחד השערים, שחקן נהדר. ובחר כבר נותן לו משחק שני ברציפות כמה דקות, זה אומר שהוא גם רואה את הדברים שאתה מדבר עליהם. דן ביטון בין ה-20 מגשים חלום ילדות. אלעד גבאי לדור כהן, גורדנה, גורדנה חייב לעצמו בעיקר. בואו נראה את הילד ביטון. ארביטמן ממשיך את זה יפה למליקסון. למי מליקסון יחלק את הבישול? למי הפעם הוא יחלק אותו? היו שם הרבה אופציות. זה עדיין לא נגמר. רדי. עבירה יש שם של גורדנה, הוא דוחף שחקן של ביתה. מליקסון חיפש את ארביטמן בהתקפה הקודמת, רצה לתת לו את הכדור כמו שהוא נתן לברדה, אבל הפעם הייתה שם רגל של שחקן ביתה. שברק בחר צריך לא להיות מרוצה מדבר אחד. הוביל 3-0, המשחק היה כזה קל לקבוצה שלו. זה הזדמנות לדרוס, לשחק עד הסוף, לתת 4 ו-5 ו-6. לא צריך להפסיק לשחק. אתה צריך להרגיל את הקבוצה שלך ל-90 דקות, לא ל-60. בוא נראה את זה. מטוביץ' לידיים של דודו גורש, ובוא רק נסכם עוד פעם את סיפור הפועל תל אביב עם הפנייה שהייתה או לא לרוני לוי. אז בהפועל תל אביב אמיר קבירי מוציא הודעה רשמית ואומר הפועל תל אביב לא פנתה באופן רשמי לרוני לוי, וזאת התגובה הרשמית שיוצאת מהפועל תל אביב הערב. עד כאן בעניין הזה. 4 דקות אחרונות בטדי. ביתר ירושלים 1, הפועל באר שבע 3. אין עבירה על הצילי. לא בטוח שלא הייתה עבירה, הייתה גלישה קדימה עם שתי רגליים של סוארז, גלישה מסוכנת. בטח, הוא גם פוגע בו. הוא פוגע בכדור ואחר כך ברגל, אבל זה כניסה מסוכנת. עם עבירה, קודם כל ברור שזה עבירה, וזה גם צהוב. לגלוש עם רגל קדימה ככה לשחקן זה צהוב. ואדלר לא שרק. ראית שהוא אמר את זה בעברית? 5 דקות. כן, הקהל של ביתר הוא זה שנוטש ראשון את היציעים כאן באצטדיון טדי. פועל באר שבע כבר הביסה עונה את ביתר בגביע הטוטו בטדי 4-0. גם הערב היא מפקיעה 3 שערים נגד ביתר, סופגת רק אחד, אבל הניצחון של באר שבע הוא חד משמעי בערב הזה. של מליקסון.
יש לו רגל שמאל, מוטי, יש לו רגל שמאל. הנה מליקסון. גורדנה. שוב מאור. רוי גורדנה. אוגו. שיר צדק. לא בושה להחזיר לשוער, העיקר לשמור את הכדור אצלך, וזה מה שגורש לא עושה, וכמעט משלם על זה בשער שני. קהל של ביתר צועק לדרפיץ' להתפטר. רק לפני שבוע, שבועיים בסכנין, הם הרימו אותו על כפיים. תישאר. ותישאר. וככה זה פה. אוגו. משחק סולידי של בחור חזק שאי אפשר לקחת לו כדור. דקות תוספת זמן התחילו. האם ביתר תצליח למזער נזקים עם עוד שער? כדור טוב למטוביץ', הוא מקביע את זה, דובב גבאי, מייצר בעיטה שאיכשהו יוצאת לקרן. היו הרבה ציפיות לדובב גבאי היום מול קבוצתו הקודמת, הפועל באר שבע. דבר היחיד שגרם לדובב גבאי היום לשמחה במשחק, אני אגיד לך תכף מהו. מהו? זה שהרימו את השלט לחילופים של החלוצים, בבאר שבע הוא לא היה מוחלף. כן. באינסטינקט הוא כבר חשב שכן. הוא ראה את ארביטמן נכנס, הוא חשב שזה הוא בחוץ. ואז הוא נזכר, בעצם עברתי לביתר כדי שלא יחליפו אותי לשחק, אז הוא משחק. דן ביטון, יש לי תחושה שנראה אותו עוד הרבה העונה. שימו לב לבחור הזה. אורדנה, שוב ביטון. הוא עדיין משחק ככה מאוד מאוסס, הוא לא מחפש הרפתקאות, הוא נותן את הפס הבטוח, הוא... שחקנים שהוא חלם להצטלם לידם לפני כמה שנים, הוא משתף איתם היום פעולה, כשאליניב ברדה כבר היה כוכב גדול בבלגיה, הוא עוד אסף תמונות שלו. בקלפים, והיום הוא משחק איתו ביחד, זה... ומשחק יפה. שחקן, שחקן, איזה שחקן, יופי, שחקן. איזה יופי. הפועל באר שבע, אולי דוהרת לשער נוסף, דקה אחרונה בתוספת הזמן, המאסטרו מאור מליקסון. רדי בועט, זה פוגע שם בכחילה ויוצא החוצה. זה כמעט, כמעט הלך פנימה. עוד התקפה נהדרת של הפועל באר שבע. שוב רדי. שניות אחרונות. אנחנו כנראה נסתפק בארבעה שערים, יבול לא רע בכלל. מסתיים לו המשחק. הפועל באר שבע מנצחת את ביתר ירושלים 3-1. ערב ענק למאור מליקסון וטוני ווקמה. שלושה שערים נהדרים. הקהל של באר שבע יכול לחזור הביתה מאושר וטוב לב. וביתר, הכל הפוך.